הם רצו להשמיד אותי, אבל אני חיה ונתתי משמעות לקיומי. בניי ונכדיי וכל הדורות הבאים אחריהם מצווים לזכור ולא לשכוח. קוראים לי דבורה גולדהירש. אני גרה בתל אביב, ברחוב סוקולוב 53, בישראל. אני נולדתי בסווינציאני, בפולין. עיר מאוד קטנה ומאוד דלה, והיהודים בדרך כלל עבדו בעבודות יד, חייטים, סנדלרים, וחלק העליון עבד במסחר. אבא שלי קראו לו אביגדור, הוא היה סוחר גדול. אמא שלי קראו לה צילה, אישה הייתה מאוד טובה, היא חינכה את הילדים, היא התמסרה לילדים. את האחות הגדולה קראו לה ברטה, האחות הצעירה יותר פירה, השלישית הייתי אני, והרביעי היה אח משה. באותו יום הודיעו ברדיו שפרצה מלחמה. אני הייתי בווילנה, ותכף לקחתי הרכבת הראשונה ונסעתי הביתה, ובאמת באותו יום נעמד גבול, ווילנה נשארה בצד אחד וסווינציאנה בצד השני. באותו זמן הייתי בת 18. מה שקורה, הרוסים הגיעו, קודם כל הם אמרו שהם באו לשחרר אותנו, אבל הם באו לשחרר אותם בכל טוב, והם עשו מה שאפשר היה לקחת. וראינו שהארמיה הרוסית בורחת בהמונים, והגרמנים נכנסו ונתנו לנו פקודה לכולם לשים דליים מים חוץ מהבית, שאנחנו נקבל את פניהם בסבר פנים יפות. היה שבת תשובה והם נכנסו הביתה לקחת, ואני עם אמא ישבנו בחדר צדדי, התחבאנו, איתאי אחד נכנס וראה אותנו, 1-2 רץ, והיא גרמנים, וגרמנים באו עם רובים שלופים ולקחו אותנו. ואני דבר אחד שאני זוכרת שם, שהיה לנו צימס, זה גזר מבושל, כל כך אכלתי הרבה, ואמא אמרה דבורה תקלקלי את הקיבה, זו פעם האחרונה שאכלתי. התסכנים הם שמו על עגלות עם סוסים, והצעירים הלכו, וזה היה מרחק של 14 קילומטר, הלכנו ברגל, הכניסו אותנו לצריפים, 1,000 אנשים לצריף, ואני כל הזמן אמרתי צריכים לחפש דרך לצאת, ומשהו קראו שם קוברסקי, לא שמעתי איזה קוברסקי, מה קוברסקי, ורצתי להתאי, אמרתי הנה אנחנו קוברסקי. הוציאו אותנו בכביש, הלכנו ברגל, ואת האמא שלי סחבתי על הגב, סווינציאנה הופכת לגטו. ומשם ראיתי שמקום כאן לא בדיוק בשבילנו, ואנחנו החלטנו שאנחנו ניסע לגטו אחר. ואנחנו באנו לבית הקברות, והתחבאנו תחת השער, היה שער מאוד גדול וכבד בית הקברות, והוא כל פעם זז על הציר ועשה רעש כזה מצמרר, והרעש של העצים זה רק כמו שנשמות רוקדות, פחד, אבל האיש הזה בא עם עגלה ולקח אותנו והביא אותנו לסביר. באים לסביר ולנו היו שם קרובים. הם לא התלהבו לקבל אותנו, ומסרו אותי להיות עוזרת אצל גויים. תמיד חיפשתי כל דרך לברוח. היה באים לקחת אותי, הייתי יכול להתחבא תחת הדלת. ואחר כך הם נורא כעסו שלמה התחבאת. למה שאני נשאר להתחבאת? אמרתי, אשתך הולכת לעבודה, שהיא לוקחת אוכל איתי, אבל אני הולכת רעבה והיא חיפה, אז... גוי סיפר לי שמחסלים את הגטו סביר. שמחסלים את הגטו סביר, ואימא שלי חזרה לי גטו סווינציאנה. ואז חשבתי שמה, אני אשאר יהודי לבד בעולם? יהודי אחד בעולם יישאר? חשבתי ככה. חשבתי לא, אני לא אשאיר את האמא שלי לבד, וגוי שלי נתן לי שק עם קמח ועם מסחלה, והביא אותי לסווינציאנה. ועל יד השער אמרו לי, את נמצאת בחופש ואת נכנסת לגטו? אמרתי, אבל אמא שלי פה. ונכנסתי ואמא שלי ראתה, אמרה, ידעתי שלא תעזבי אותי.
הביאו אותנו לרכבת הזאת, והתחלנו לנסוע לכיוון וילנה, באנו לפונר. בפונר, ואני רואה שם שלט Arbeit macht frei. כל הרכבת נעמדת, מנתקים את הרכבת, והקרון שלי נשאר על יד הקטר, ואותו לא מנתקים. לא מנתקים את הקטר, ואני עוד אומרת, חבר שלי כבר היה במחנה, אני אומרת לאמא שלי ואמא שלו, תראו, את כולם משחררים אותה פה, ואותנו לא, אבל לא היה לי מי לדבר מה כלום. אותם כולם לקחו להורג, והקטר שלי נסע לי בלגן. לא ידעתי שניצלתי ולא ידעתי שאותם הורגים, אבל זה מקרה שלא אני עשיתי כלום, אני לא עשיתי כלום, זה הכל נעשה לבד. עבודות סתם, העלו אותנו על הגבעות, ואמרו לי לנקות גבעות מהיוונים, לעלות ולרדת עם היוונים, לעלות ולרדת עם היוונים, סתם עבודות, סתם בשביל עינוי. ומתי שהיינו צריכים לנוח, כל כך היה טוב לישון על היוונים הקטנות האלה, ממש היה רך. על היוונים הגדולות היה לא נוח, למה שכל אבן נכנס לצד אחר, אבל היוונים הקטנות זה היה ממש טוב, כמו מיטה. הרביצו בלי סוף. כל הזמן עם רובה, אם נותנים לך מכה עם רובה בגב, זה לא מאוד נעים. כל הזמן צעקו, העליבו, שמוציקר יהודה, פפלוכטה יהודה, כל המילים בסוג הזה, כל הזמן היית... ידעת שאתה לא בן אדם, אתה משהו נחות. לא, אני אישית, אני יכולה להגיד, אני אישית חשבתי שאני לא בן אדם, שאני הפכתי למשהו אחר. כל הזמן לחבר שלי בו אמרתי בוא נברח והוא מתנגד. באנו לשטוטהוף. באנו בלילה, יער, קודם יער, ויורים על כל האנשים מלמטה לרגליים יורים ושופכים מים. ועכשיו הוא אומר לחבר שלי בוא נברח, אמרתי עכשיו אתה כבר יכול לברוח. שטוטהוף זה ככה, דבר מגודר גדול וכזה שער גדול. כמו שרואים אצל צלבנים כאלה שער גדול כזה, ושם נכנסים ולא יוצאים ממנו. הפלם היו מוצאים אותנו, הפטלינגה ראוס, החוצה, יצאנו, וכולם העמידו אותנו דום לעמוד שעות על גבי שמות, עמדנו דום. אני שם פעם אחת התעלפתי, וכל האנשים חיסו עליי שלא יראו שנפלתי, למה אם היו רואים שנפלתי, בתקף היו יורים בי. וכל פעם עשו סלקציות, אותי תמיד רצו לקחת לעבודה, ואני תמיד עשיתי כל מיני דברים בשביל להישאר יותר עם האמא, התחבאתי פה, התחבאתי שם. אבל אחרי שהייתי שם פחות או יותר חודש, בסוף תפסו אותי, והגרמני, הרופא, אמר לי, לאן את סוחבת האישה הזקנה, הייתה בת 50, לאן את סוחבת האישה הזאת, תני לה לנוח, אבל זה היה מעבר, פציעה אחת, תפס אותי, זרק אותי בכיוון אחד, אותה בכיוון השני, אפילו עוד ניסיתי פעם אחת לתפוס אותה ולסחוב חזרה, אבל כבר לא הצלחתי, הם תפסו אותה ודי. ואמא שלי נשרפה בקרמטוריום בשטוטהוף. וכל הזמן איזה מוזיקה נגנה, כן? בטהובן ושטראוס. אני לא יודעת, זה היה זוועות כאלה שכל החיים חשבתי שזה חלום רע. שהייתי שם חשבתי שאני נמצאת בחלום רע, שאני בגיהנום. בדרך שהלכנו לעבודה היו גויים שצעקו לנו תחזיקו מעמד, אז חשבנו שמשהו כבר הולך לקרות, אבל עד שתבוא נחמה תצא נשמה ראינו. בינואר הוציאו לנו למרש הסופי, הלכו אני חושבת אלפים וכל הזמן הם ירו, מי שנשאר בסוף הם ירו בו. אבל אני פעם הייתי הולכת הרבה לטיולים וידעתי בטיול שאת בן אדם מאוד עייף אסור לשבת. ומתי שהם נתנו כל שעה לשבת לנוח, באותו זמן שכולם נחו אני התקדמתי שיהיה לי רבע זמן מתי שאני אחלש. ומתי שהתקדמנו בכביש מישהו זרק לי סלק סוכר, תפסתי סלק סוכר
וכל הזמן החזקתי את הסלק סוכר, למה שראיתי שהוא מקור חיים כל כך, החזקתי אותו שלא אכלתי אותו. מרוב ששמרתי עליו, על הסלק סוכר הזה, והשתחררתי מהסלק סוכר. כדי להגדיר, ואני חושבת יומיים או שלושה ימים, הביאו אותנו למקום של שפרות שם ישנם, שיש שם אוכל לפרות. הכניסו וכאן חשבנו, כאן בטח שורפים אותם. ובשעה 3 לפנות בוקר נכנסה לאגר אלטסטה ואמרת, הפטלינגה וזינט פריי. עבדים, אנחנו חופשים. אז פתחו את השער, ואנחנו חופשים, ואף אחד לא ידע מה לעשות עם החופש. ירדנו ובאתי לבית ואמרתי לאנשים שאני רוצה קצת מים. ואמרתי ביידיש, אז הוא אומר לי, לאן את נוסעת? למה את עושה בבית? אז אמרתי, אני נוסעת הביתה. אמרתי, מי יש לו בבית? הוא שאל אותי את השאלה הזאת כי שנתן לי עם פטיש בראש. מה זאת אומרת? כולם יושבים בבית ומחכים לי. מחכים לי שאני אספר את הגיהנום שעברתי. הוא אומר, את יודעת שהעיירה שלך נשרפה ואין יהודים סוציאליים. פעם הראשונה, אז התחלתי לחשוב. שליח מישראל בא ונאם ואמר שמדינה שלנו, ישראל, זאת אומרת ארץ ישראל, מתכוננת למלחמה גדולה ורוצים להקים מדינה, ובאותו זמן היה גם אקזודוס, והיו כל מיני גורמים שקצת המצפון של העולם זז ורצו לעזור להקים את המדינה, כאילו, ישראלים לא אוהבים לשמוע את זה, שבגלל המדינה קמה בגלל השואה. וזובב מדבר ומטיף. ופתאום אנחנו יושבים באולם, בבית עם, ואיזה גבר יפה עובר, in front from כל ה-people. אני חושבת, גבר הזה מצליחים בעיניי. טוב, ואנחנו חוזרים הביתה, ואנחנו 4 בנות, והגבר הזה בא לבית שלנו, הוא קרוב של מישהי שגרה איתי. פעם אמרה לי, חברה שלי, לנה קראו, היא אומרת, דבורה, את יודעת שמיכאל חושב אותך? ואת אומרת, איפה את חושב אותי? הוא בכלל לא יוצא עם רושקה. וב-29 בנובמבר, ביום שהייתה הכרזה באום על הקמת מדינה, הוא אמר לי, אני רוצה להתחתן איתך. אבל שוב פעם, האמא שלי אמרה לי, דבורה, זהו זה. זה המצב. כאן צריכים לחתוך. ועכשיו בנים שלי נשואים, יש להם נשים, לכל בן יש 3 ילדים. לאבי הגדול יש 3 בנות יפהפיות, למוטי יש 2 בנות ובסוף נולד לו גם בן הצליח, ולעופר הלך הצלחה, היא האירה לו פנים מההתחלה, נולד בן אחרי בן. בן אחרי בן, ובסוף נולד לו בת יפהפייה.